השם, נגיד, ערב טוב לקדוש ברוך הוא, מאיר עינינו, קרבנו. אמן. זה עכשיו, כל המטרה שאמרנו פה, נדבר על פרשת מצורע, נכון? כתוב פה, אישה כי תזריע וילדה זכר. כל המטרה של הלימוד שלנו, קודם כל, התורה היא לא ממשית. כן, כתוב אישה כי תזריע וילדה זכר. כן, ותמה 7 ימים, ביום השמיני מול בשר עולתו. 30 יום, 3 ימים תשב בטהרה. ואם נקבה תלד, תמה שבועיים. אז קודם כל, למה הנקבה שבועיים והזכר שבוע? וגם מה העניין פה, העניין של מול בשר עולתו ביום השמיני. מה זה שייך כל אחד, כל רגע, כל הזמן? עשו ברית מילה וגמרנו ביום השמיני. למה זה הרי הקדוש ברוך הוא להסתכל בתורה וברא את העולם? וחוץ מזה, מה זה שייך לי עכשיו? אישה כתלד. אמרנו שהתורה היא לא ממשית, נכון? לא ממש מפיך? אני ממש את זה. אם אדם ממש את זה, וזה היה והלך, אז זה סימן שזה לא, זה שכחה. שכחה זה יצר הרע, סך של שכחה. אבל אם אתה עומד מולך, זה זיכרון. אם אתה אומר לדוגמה, פסח היה והלך. אז פסח עכשיו, לא כל רגע. אבל אם תגיד לי פסח זה פסח, ופרעה זה הקדוש ברוך הוא שמתגלה אליי כל יום, ואומר לי בוא אל פרעה. אני דעת שלי נקראת משה, ואתה אומר לי בוא אל פרעה, תוציא את בני ישראל במצרים. תדבר איתי על מה שקרה לך, למה תספר בהזנה בינך או בין בינך, זה הכל עליך. תספר מה הבאתי לך היום, מה עשיתי לך היום, עכשיו מדבר איתך. בני ישראל זה ילדים שאתה מוליד מהפה. אז זה נקרא אישה כתזריע וילדה זכר. וילדה נקבה. נקבה בדרך כלל זה אמונה. המלכות נקראת אמונה. אז אמרנו, אסור לממש את זה, נכון? לא מוש מפיך. אז מבחינה של בן אדם כל רגע ורגע. קודם כל, מה זה ביום השמיני אמר בשר עולתו? יש תורה של יום השמיני. התורה שהשם מגלה דרך רבי נחמן, זה תורה של יום השמיני. כן? למה זה יום השמיני? תגיד לי, יום השמיני זה תורה של העולם הבא, אתה מבין? יש תורה של העולם הזה, זהו. יש תורה של העולם הזה, יש תורה של העולם הבא. 7 ימים זה היה והלך. אבל לשבעה של יום השמיני זה כנגד הדר מלך השמיני. והדר מלך השמיני זה מלך שהוא מלך אחרי 7 המלכים שמתו. היום מלך הם לא מלך כמו 7 ימי המשכן ביעקב, 7 ימי המשכן זה ימים שהוא בנו ימים, 7 ימים בבית המשכן מחריב נחרב, בונה נחרב. ביום השמיני הוא בנה את המשכן. אז ביום השמיני היה כמה ניסים שם, ירד אש מהשמיים והיה שם כמה 10 הבריח התיכון נכנס בין כל היה הרבה ניסים שם, זה יום גדול. אז מה זה היה? להגיד לך שיש תורה שיורדת אש מהשמיים כל הזמן. התורה של רבי נחמן, ששם גילה דרך רבי נחמן, זה תורה של יום השמיני שהיא מחיה את כל המלכים, כל התורה שכביכול מתה. פעם היה לבן, פעם היה נוח. התורה צריכה לרפות את הבן אדם. אם אתה לומד את התורה ולא מבין אותה, הוא לא מרפא את עצמו. השם שלח תורה, הוא שלח גם רופא, בכל דור יש רופא. אז הרופא הזה שהוא בדור הזה שלנו רבי נחמן, הוא אומר לך שאתה צריך להבין את התורה ולראה שתחיה עם השם. אז אם אתה אומר דוגמה עכשיו למשל, עם לבן גרתי, נכון? לבן, מי ראה את לבן? נכון? אבל לבן זה מה שהשם שמסביבך, פה, השקוף הזה. עם לבן גרתי, לבן מלבין עוונותינו בישראל. אז אם אדם ישב עכשיו, ידבר עם הקדוש ברוך הוא, יתלבדו לו כל העוונות, הוא מלבין עוונותינו של ישראל, וגם גרתי אותיות תרי"ג. אני שמע את כל התרי"ג מצוות, אתה מכיר את כל התרי"ג בשורש. שורש לציצית, השם רואה אותך. לציץ, הוא רואה אותו, השם פה. שורש של תפילין, לדבר איתו, נפתולי אלוקים נפתלתי, רחם עליי, תעזור לי, קרב אותי אליך. זה שורש של תפילין. שורש, ולהתבייש מהשם. שורש של שבת, אתה מזיז את השפתיים, אתה מנשים אותי, תגיד לי, דבר דיבורי אמונה. כתוב בשבת, זה פי 2, כתוב בשבת, ישיבה כפול, פי 2. אז לכן שבת זה אמונה. באמונה צריך לדבר פי 2. לכן הנקבה
כן, אמרנו גם, כן, מה זה מקווה? אתה טובל בתוך הקדוש ברוך הוא, אתה בתוכו, זה השורש. כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא לבן גרתי, וצריך כמו שאמרתי. לכן רבי נחמן אמר, השם עמד על רבי נחמן, שידבר עם השם כל שעה עם בודדות, הוא יתקן את כל הגלגולים שלו, מהאדם הראשון עד כל הדורות. כי הוא משלים את כל מה שלא עשה בקודם, השורשים. לפני שאתה עושה התבודדות, אתה אומר, אני עושה התבודדות מקיים כל המצוות שבתורה? לא, אתה תגיד את זה, אתה אומר, אני מקשר את זה לרבי נחמן, רגע, ב-25 מתחיל לדבר עם השם שעה כמה בורא העולם. אתה אומר, לבד זה מתקן הכל. מה? לבד? לבד אתה מקיים את כל המצוות? מה? נבדוק, תפסים לי פה. איך? לבד אתה מקיים את כל המצוות? זה נעשה ממילא, אבל אם אתה יודע מה שאתה עושה, מצוות צריכות כוונה, כאילו אתה שומע, אתה מסתכל עליי, ההתבוננות שלך יותר רצינית, מה, אני טובל בתוכך, השם אתה מזיק את השפתיים, גם אתה מבין מה אתה עושה. ההתבוננות, אתה אומר, ריבונו של עולם, זה, אתה התגלית אל היום. מה זה פרעה? זאת פריעה, התגלות. אתה התגלית אל היום. הערת אותי בבוקר, ריבונו של עולם. עכשיו איך אתה מקשר את לקחת אותי לשטוף לברז, שטפת לי פנים. הזזת לי את הידיים, ואחר כך סדדת לי משחת שיניים, סצת לי את השיניים. ואחר כך הלבשת אותי, לקחת אותי למדרגות, הורדת אותי למדרגות, לקחת אותי למקווה. ריבונו של עולם זה אתה, אני גיליתי אותך, סליחה שכל החיים, אני חייתי ככה, ולא שמתי לב. תעשה שלום לקדוש ברוך הוא, נתן לו שלום, תעשה שלום לקדוש ברוך הוא, שלום. תמונה, יופי. השם רואה אותנו כל רגע. אתה שומע? עכשיו, אתה כוכב הראשי, אתה כוכב, השם רואה אותנו כל רגע. איך אתה מקשר את מה שקרה עכשיו מה שקרה בהרגש הזה? איך אתה מקשר את זה עכשיו במה? להתבודדות? הוא לא יודע. בהרגש, מה קרה בהרגש? מה, לא שמעת מה קרה? הוא לא מצליח. כל, איך קוראים לזה? כל... בוא תשבון. בוא תנזוג להם המחאה. כל אירופה על הרגליים. בוא תשב. אז אתה תקקן את אל תסתכל. רק תראה. שומע יצחק. יצא הרגש באירופה עכשיו. נו, בסדר. איך אתה מקשר את זה עכשיו להתבודדות? הרי כל דבר זה השם תאמר. נכון, אז מה זה הרגש? הארץ זה אמונה. תגיד קודם כל, תסביר לי מה עשית באירופה שגילית הרגש. מה אתה רוצה שאני אעשה בזה? תבין, כל מיני דברים, או שנגלה, פתאום יכול אני נמצא, תדבר איתי דיבורים של חמים, אני יודע מה, כמו האש, דוגמה, תאמין לי. כל דבר השם מדבר עם האנשים. אז כאן אמרנו, כאן רבנו אומר, מסביר פה, אנחנו רוצים להסביר את הפרשת השבוע, כן, לפי התורה. אמרנו, אדם מתבודד, מדבר עם השם, הוא מקיים בכל המצוות, כן, יש שם נקודה אדומה, שאתה מכיר את כל המצוות, שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כן? בשורשים. לכן, אומר נראה פה בתורה י"ב, שאדם לומד בתורה, למה תלמידי חכמים ביניהם לא תלמידי חכמים? בגלל שלא ברכו בתורה תחילה. אז רבי אומר, מה זה לא ברכו בתורה תחילה? בגמרא כתוב, בזמן הגמרא היו אומרים, לא קיבלו בצאת, נהיה אנחנו צאצאינו, זה מנת אותך לשמה. אז הוא אומר, בגלל זה בניהם לא היו תלמידי חכמים. אבל פה אומר, רבי נחמן בתורה י"ד, שמדבר שם על המצורע, אומר מה זה, שאדם למה תלמידי החכמים, בעלה לא תלמידי חכמים? כי לא ברכו בתורה תחילה, לא הלכו להתחלה, לשורש של התורה. עכשיו, יש שורש של התורה. השם גילה דרך הצדיק הזה, רבי נחמן, את השורשים של התורה. כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מתבודד, כל יום שעה התבודדות, האמת זה לדבר בשם כל היום, רק השעה התבודדות הוא אומר לך מה אתה עושה שתקיים את זה, שתדע מה שאתה עושה. אתה מקיים את כל המצוות בשורש. ואז המילים שלך, שאתה מדבר, הם מילים חיים, מילים דבר חי. אתה מדבר בשיתור חי עם הקדוש ברוך הוא, זה לא שאתה קורא בסידור. זה לא יכול להירדם, עכשיו לא יכול להירדם. גם החידושים שלך הם חידושים חיים. למשל, אתה אומר לי פה עכשיו, מה זה מצורע? מצורע שאחד מוציא שם רע. פעם היה, אצל גלר, שם היה איזה דרשה, אז הוא היה לו איזה שבע בן שלו עשה בר מצווה. אז בשבת, אז אמרתי לו שם, הוא אמר דוד יגיד דבר לתורה. אז שמע, זה רב אחד של שם, שהוא שמע את זה, ולא אמר מילה, הוא שמע את הכל, יש שם, אדם יכול, השם אמר דרכי ככה שמה, לפני 10 שנים. הוא אומר, אם אדם דוגמה ילמד כל ספרי החפץ חיים, וידע אותם בעל פה, אנחנו לא נדבר לשון הרע. ידע איך מדברים, מדבר שום מילה על אף בן אדם. מה זה מוציא שם רע? למה צריך לדבר, ציפורים מתארים את המצורע? בגלל שהמצורע יבוא פתתיה, יכפר הפתתיה. הציפור מפטפטת כל הזמן.
אז האדם רוצה להביא ציפורים מפטפטות שתכפר לו, אבל איפה זה עכשיו? האירוע הפטפוט שלך שתדבר עם השם בדעת זה התבודדות, יושב בחוץ למחנה וידבר עם הקדוש ברוך הוא, הדיבור שלו עם השם מתקן את הצרת. אבל בוא נגיד למה לא דיבר לשון הרע לאנשים, לא דיבר לשון הרע לאנשים, על מי הוא דיבר לשון הרע? על הקדוש ברוך הוא. אם הוא אומר העירייה עשה פה גינה יפה, זה לשון הרע לקדוש ברוך הוא, למה אתה אומר השם עשה את הגינה? תחפש את העירייה ועשה. אתה אומר חב"ד חשמל עשו פה עכשיו שיפרו את התאורה, תגיד השם שיפר את התאורה, תגיד השם עשה פה עכשיו אזעקה, העמודים, אולי הוא צריך לזכור אותו, השם אתה פה, אולי הוא אומר לך תזכור אותי, תשים לי לב, הוא רוצה לזעזע את הבן אדם, הכל השם עושה, בשביל מה? שתזכר בו. האם אתה אומר זה עשה והוא עשה וזה נהיה ככה, זה נקרא לשון הרע לקדוש ברוך הוא, לכן מה אני צריך לעשות? צריך לדבר עם השם. יבוא פתח גם הכל השם. מה? להגיד את זה גם, לא? בשביל מה אנחנו חיים? לכבד את הקדוש ברוך הוא, לדבר איתו, להתפלל אליו, להודות לו, זה התכלית של הבן אדם נברא, למה? שהכל נהיה לו. אמן. מה שהשם ברא לכבודו, להתפלל, להודות לו, לדבר, לגלות אותו, הוא ברא, נעלם, למה הוא נעלם? שתמיד גיליתי אותך, הקדוש ברוך הוא. למשל, אתה אומר למשל, בא מישהו חבק אותך, נשק אותך, מה שלומך, מה נשמע, אני אוהב אותך. אתה הולך להתבודד, למשל, בשעה 2, בא משה, רגע, מי זה משה? אתה התחפשת למשה, חבקת אותי, אמרת לי, לשמעון, מה שלומך, מה נשמע, נשקת אותי, אתה נשקת אותי, מה אתה ככה אוהב אותי? אתה מבין? אז מה אתה עושה עכשיו? גיליתי אותך. כמו שיש מפקיעים גול שם, נכון? עושים כולם, גם פה אתה גילית את השם, המלאכים עושים, כולם, מפקעת הגול, גילית אותו, זה גול, זה גול, למה מה שיש פה יש למעלה, אתה מבין מה קורה? אז מה זה עכשיו מצורע? לאחד שמדבר עם השם, מוציא שם רע. אז אמרתי לה שמה, לא רגע למשפטת תחלה, מתי יבוא המשיח? שתכלה רגל מן השוק. מה אומר רבי נחמן? שיפסיקו לדבר ברגע לשונו, יפסיקו לדבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, זה נקרא רגל, תכלה רגל מן השוק. אז אמרתי לו רגל, זה רוצה להיות גלר זה שפיוט יותר, גלר וגלר אותו דבר, היה אשר להשגחה. אבל תסתכל, כתוב פה, אפשר כי תזריע וידע זכר ושתמה 7 ימים, נכון? אמרנו, מה דבר משמינים על עולתו? יש תורה שנקראת יום השמיני, שתורה של רבי נחמן, ששם גילה, זה תורה של עולם הבא, ששם מורידים את כל העולה יורדת, כל התומעה נופלת. שאתה אומר, דוגמה שלהם לבן גרתי, והשם זה נקרא לבן, ואני גר בתוכו, ואני צריך לדבר איתו, אז אני שומע כל תלאי מצוות, או שפרעה, זה הקדוש ברוך הוא שמתגלה עליי במשך היום, פרעה של פריעה. ואומר לי, בוא אליי ותספר לי מה זה בינך, איך התגליתי לך היום. זה התבודדות של הבן אדם. ולספר לשם, כמו שאני גיליתי אותך, זה אתה תחפש על המכולת ובאת לי לחם, איזה לחם טעים ובאת לי היום. ככה צריך לדבר איתו. רבי נחמן אומר שיש, התגלה שיר חדש, שדוד המלך אומר, שיר חדש השיר עליו. מה זה שיר חדש? שאתה מדבר עם השם כל יום שיר חדש, כל יום, אתה שר לו, הלאה של אותו יום, משתבח שמך לעד, איך אכלת אותי, מה גם כן שמת לי כזה, חינה ובפנים חריף, איזה טעים החריף שלך, ואיזה טעים, למה אתה אומר, תשמע, זה חבר שלי שם לי פה חריף, זה הפלאפל מהחנות, אז אתה מדבר לשון הרע, אתה ברוך אתה מוציא שם רע, אז זה מצרעת, אדם נהיה חולה, בלי להרגיל, חולה בנשמה, צרעת זה לא בן אדם שהוא רוצה לקופת חולים ללכת, צרעת הוא חולה בנשמה, צרעת זה מוציא שם רע, נסגר לו אור של השם, אור השכל. אז לא, הוא אומר, מצורע, סגורה דנהורה אלעד, נסגר לו אור השכל, נסגר לו, אור החוכמה. למה? הוא לא מבין את התורה נכון, הוא לא חושב שצרעת זה פעם היה. אתה מבין מה אני מדבר? אז אם הוא אומר להיות חריף, זאת אומרת שהשם אמר לו להגיד להיות חריף. מה? האם הוא מונח פלאפל, הוא אומר לי תשים לך חריף, עוד חריף, שהשם אמר לו להגיד להיות חריף. נכון? וכשתגיד למישהו שהשם אמר לך את זה, אולי הוא אומר לך עוד דבר בזה, תהיה חריף בדיבורים, תהיה חריף בתורה, תשים לי לב, תהיה יותר חריף, תהיה פלפל, אל תהיה ככה סתם. אתה רוצה לא להגיד לך את המינון? אתה מבין מה אני מדבר? זה המינון של החריף. אתה נהיית נביא, מה זה נביא? ניב שפתיים. אם אתה מדבר עם השם, נבואה זה ניב, שפתיים. תדבר עם השם, כמו השם, תודה רבה לך, זה אתה, זה ממך. אתה מבין אותי? זה קשה, לאט. אבל למה זה קשה? בגלל שאמונה היא פגומה. האמונה, אדם בעולם הזה,
מה נשאר לו לעשות? לחתוך את הברית. מה זה ברית? הוא לא חתך את הברית. הוא מגלה את העטרה. העטרה הייתה בפנים, הייתה מכוסה בעורלה. עורלה זה 3 קליפות. צריך להוריד את העורלה ולגלות את האמונה. עכשיו, אותו דבר יש לנו עבודה כל החיים. לגלות את השם, להוריד את הקליפה, המסך של המוכר פלאפל, של עיריית בני ברק, של החשמל, של בזק. ולהגיד, השם, אתה הבאת לי את הטלפון. למה? תראה מה זה. הבאתי לי טלפון. בשביל מה? שיהיה לי טלפון איתך. בזק לוקחים זמן על האוויר, על החוטים, על הזה. אתה בלי כסף. אתה הולך טלפון צמוד. השם, תודה רבה, אתה מזיז אותי, אתה מנשים אותי, מה אתה עושה לי עכשיו? יש עניין, רבינו אומר, יש משפט, איש ישראלי זה לקשר את עצמו לנקודה השייך לליבו בעת ההיא. מה זה נקרא נקודה השייך לליבו בעת ההיא? נקודה זה חיריק, זה האמונה, האמונה נקראת נקודה. נקודה זה אמונה, המלכות נקראת נקודה. היא האמונה בשם, נכון? למה היא נקראת נקודה? צריך לגדל אותה. נקודה. אתה אמר רגע, מי עכשיו מביא את הוונטילטור? הקדוש ברוך הוא. אתה תגיד לך שם, תראה, אתה יודע הוונטילטור. עכשיו, מה אני אומר עכשיו מולי? עכשיו אני יושבים פה עכשיו, לומדים תורת רבי נחמן, השם, תתן לי פה כוס שתייה. תודה רבה על האשכוליות שלך, תטעים על האשכוליות, תודה רבה על זה, על הבפלות, אתה נמצא פה עכשיו, מתחפש לכולנו, ואנחנו מדברים עליך, גילינו אותך. בקיצור, אנחנו מאמינים שאתה פה. כשאתה עושה ככה, אתה מתעורר מהשינה. אתה מבין? אדם יכול לקום בחצות הלילה, ללמוד גמרא, כל לא משהו, השם ערב טוב, אז הוא עוד ישן. לכן החצות האמיתי, זה להתעורר מהשינה. רבנו פעם אמר למישהו, אמר לו, הוא קם בשעה 3. הוא אומר לו, אני לא יכול לקום ב-12, מה נשמע? הוא אומר לך, החצות שלך, השם, החצות שלך יהיה ב-3. מה זה החצות שלך יהיה ב-3? יש לוח שנה, נכון? אלה החצות, זה מתעורר מהשינה. אז מתחילים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה מתעורר מהשינה. זה נקרא, אתה אומר השם, זה נקרא החצות האמיתית. אתה יכול לדבר עם השם שעה 2 בצהריים, לא שלום, בוא, צהריים טובים השם, תודה רבה, אתה מנשים אותי, ואתה תגיד לך תודה רבה על הפלאפל, על האוכל, על השעתה לי יום שינה, אם ליבשת אותי, לימדת אותי, תחפש לי לבעל הבית בעבודה, ונתת לי משכורת, עשתה לי ככה. אז אתה, גיליתי אותך, מי יש בה? יש חוץ ממך מישהו? הרבי נחמן אומר, אחד פשוט, מאחורי תמונות מתחלפות ופעולות משתנות. כל פעולה שקורה הוא עושה. כל תמונה מתחלפת, הוא עושה. אדם אומר, תראה, מי יגן עליי? עושים ביום הזיכרון למשל. היום הזיכרון, למשל, תראה כמה חיילים, אבל למשל, מי יתחפש את החיילים האלה? זה אתה הגנת עליי. אתה יתחפש על הטנקים האלה, ולתותחים האלה, ושמרת עליי, ואתה הבאת לו את המדינה, זה אתה. ואם אתה עושה אחד מהכל. ואתה מגלה את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא עכשיו, שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אתה יכול להביא את זה לעכשיו. תביא את העולם הבא לפה, אליך. למה תחכה עליי לפי הזמן? כתוב בעיתה, מישהו אומר לחידוש, בעיתה או חישנה. אתה יכול לחכות לזמן שיבוא הגאולה, אבל אתה יכול להחישנה, להחיש אותה לעצמך. הגאולה תלויה, מה זה פסח? פסח, בדיבור שלך בשם. השם זה הגאולה שלך. אם נתגלה שהשם פה מסביבנו, נתפוס שהוא פה, איך עושים את זה אבל? הוא אמר שקשה. השם דרך יצחק אמר קשה, נכון? הנה התשובה פה. למה קשה? כי כתוב ברגלי יורדות מוות. האמונה נחזים בחיצונים. רבי נתן אומר שני סוגי תפילה. יש תפילה שמתפלל על ענייני העולם הזה. הרי אמרנו שהעיקר זה התפילה. מה זה משיח? זה מתאים להתפלל, לא? כל אדם שאדם להתפלל. כמה שאדם יותר נהיה ענב יותר, הוא יותר מבקש מהשם יותר. אם הוא אומר, אני מסתדר, השם אומר, אתה מסתדר, תסתדר, נראה אותך. נהיה לו מפעל, נהיה לו, יודע מה, אימפריה של ממון, יום אחד, תוך שנייה, שתי אותיות, ירד מנכסיו, נהיה עוד חייו. אז מה זה בן אדם? איפה, כמו אדם, אין יתעניין חכם בחוכמתו, לא גיבור גבורתו. מה אדם? אדם יכול להיות חכם בכל החוכמות שלו, חכם גאון, יודע כל השס בעל פה, יבוא לבן אדם, לבוא רבי נחמן, ראית אותך פעם את לבן? פרעה ראית? אני לך פרעה מי ראה אותו? רואה שכל מה שהוא למד, עוד לא התחיל אפילו. זאת אומרת, מה נקודה? אז מה אדם מתעניין בחוכמה שלו? בגבורה שלו, במה, בכוח שלו? זה כוח של השם שנתן בתוכו, אפילו להרים סל, מי מרים לך את הסל? הקדוש ברוך הוא מרים את הסל, מתוכך. אז אנחנו צריכים להבין שהאינסוף, הוא בורא עולם, הוא לא נמצא רק בשמיים, הוא נמצא בכל מקום, בתוכנו, מסביבנו, אנחנו גרים בתוכו, מלבן גרתי, אז מה הם לא רואים אותו? זה שאתה לא רואה אותו עושה משהו לא פה? כמו שאחד ילד אחד בבית ספר, המורה אמר לילדים, מה שאתם רואים תאמינו, מה שאתם לא רואים מה תאמינו. לא רואים מה תאמינו. אז אמר אחד שמואל, כמה אומר, אם ככה למורה אין לו שכל. הוא אומר, למה אין? אמר לי, אין לי שכל? איך אני זה? אני לא רואה את השכל שלך.
אז זה שאתה לא רואה, זה לא אומר שהוא לא נמצא. הוא נמצא פה, רק העיניים הגשמיות לא יכולים לראות אותו. אבל לדעת שהוא פה, להאמין שהוא פה, אז זה תלוי בי. נכון? אני מאמין שאתה פה. לכן צריך פה, אומר, שבועיים, 30 יום ו3 ימים, זה בשביל זכר ילד. קודם כל, אני אישה יולדת, מה שייך לי? אישה כתזכר וילדה זכר. איפה אני ואיפה זה? אלא אישה זה הנפש, הנשמה נקראת אישה. הקדוש ברוך הוא נקרא איש. אנחנו אשתו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים כל הזמן לכבד את הבעל, כמו שאנחנו מכבד את הבעל, כמו שאישה מודה לו, אישה, כל מה שיש לאישה, מה שיש לאישה, בעלה זוכה. מה שיש לי הכל שלו. נכון או לא? זה אותו דבר שיש בין איש לאישה. אז אנשים, אתה יודע, שלום בית עם השם, לא שלום בית. קודם כל עם השלום בית, אז עם השם שלום בית. שתבין שהשם אתה גר אצלו, ואתה נמצא אצלו בבית. עכשיו, הוא אומר 30 יום, 3 ימים, יושב ימי טהרה. ואם נקבת ילד, תבעה שבועיים. למה שבועיים? יש שני סוגי דיבורים. אמרנו, יש תפילה שמתפלל על העולם הזה, נכון? על העולם הזה. על העולם הזה, התפילה שמתפלל על העולם הזה, זה עניינים שצריכים, דוגמה. יש תפילות גרועות, אפילו גנב, אומר, אפילו גנב והמחתרת רחמנה קריא. אדם גנב שהוא לא הולך לו בגנבה, הוא אומר שם תעזור לי לגנוב. מישהו שומע לו גם כן. גם הוא מבקש עזרה. גם הוא מבקש עזרה. מה, בית"ר ירושלים, לא מקשיב לפצ'ע גולים בשבת? ומצליחים. הקבוצה הכי מצליחה שהם מתפללים לפגע גולים. שהם תהילים בנעליים גם, אבל שהם שומע את התפילה. אבל זה תפילת רעות. מה שהם רוצים שתגנוב, שאתה תגנוב בשבת, זה תפילות רעות. אבל יש תפילות שמתחת לתורה. כתוב בגמרא, כתוב, עושים בחיי עולם, עוסקים בחיי שעה. על מה התכוונו? על התפילה. אבל איזה תפילה התכוונו? אומר רבי נתן, תפילה של חיי של, תן לי נעליים ללכת לישיבה, תן לי כסף לקנות צרכי שבת, תן לי בגדים לכבוד שבת, תן לי שופר לקרוא בראש השנה. אז אתה מתפלל. אבל המצוות האלה, אתה מדבר דברים גשמיים, בית, נעליים, אוכל, זה מתחת לתורה. אבל יש תפילה שהיא מעל התורה, זאת אומרת, מעל התורה. התפילה שהיא מעל התורה, זה תפילה על רוחניות, וזה יותר גבוה מהתורה. לכן כתוב, אבן מה עשו, הבונים הייתה לראש פינה. האנשים שלומדים תורה, הם לא מעריכים את התפילה, אבל אבן מה עשו, הבונים הייתה לראש פינה. האבן זה התפילה, הדיבור שאתה מדבר עם השם. האבן, הנקודה הזאת שאמרתי לך, שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, על הרוחניות, תן לי דעת, תן לי קרב אליך, תן לי אמונה, תן לי להביא את התורה נכון, שלא יתבלבל בעולם הזה, תציל אותי, תן לי יראת שמיים, אמונה, ביטחון, ג' תעשו אותי מהגאווה, ד' תן לי דעת, כאן תפלפל על דעת, אתה בונה את המשכן, תן לי דעת, דבקות בך, היי, תעזור לי בהתבודדות, תן לי מה לדבר, ו' תן לי להיות ותרן, זין, זיכרון, תן לזכור אותך, תן לזכור אותך, תן לזכור אותך, מיליונים, תשאיר אותך להתפלל, השם הוא אין סוף, צריכים אינסוף דיבורים. והאדם הוא יושב, אפילו לא סגור, אתה מבין? אתה יכול להתפלל, אתה יודע, אדם, אתה יכול לעמוד בתור לדואר, כולם עצבנים, שתי פקידים, מה הפקידים? אתה אומר, שם, תן לי אמונה, תן לי אמונה, תן לי אמונה, תן לי דעת, תעזור לי, תן לי דעת, דבקות, אתה מתפלל, אתה מנצל כל דבר שאתה חי. אתה בונה בניינים, בונה, אתה גם בנייך, אתה בונה בפה. אז אתה אומר לך, בשביל להתפלל הרבה תפילות, צריכים אמונה. אם אתה מישהו שפה נמצא לידך עכשיו, לא תדבר איתו בלי הפסקה, בגלל שלא רואים אותו בעיניים הגשמיות, או נמצא שפרטה דלת לעיניים. האמונה היא דבר יפה, לא רואים, אין לה עיניים, כי לא רואים את השם בעיניים. אבל מה? אתה צריך לדבר דיבורי אמונה בשביל לבוא לאמונה. לכן, הרבי אומר בתפילה, הגשמיות, אל תתעסק יותר מדי. אני רוצה אותו, למה? ודברים הגשמיים נייחס בזה יצר הרע, רגלי ירדות מוות. אז אני אומר לך, אתה רואה, אתה כבר מתפלל על האוטו, למה אין לך אוטו? השם לא רואה אותך. אז הוא נחד בזה, אבל הוא רואה אותך מאוד, הוא יודע שאם האוטו יזיק לך. אבל על רוחניות, הוא מבקש מאין סוף, אתה מקבל על המקום. כי עצם העובדה שאתה מול הקדוש ברוך הוא פה נמצא, אתה נדבק בו. מבקש אותו לעשות מצוות אולי. מה? אולי שיבקש אותו לעשות מצוות. נכון, הוא מבקש את זה, אבל באוף חול ובין אוף זה דבר גשמי. אז הגשמי מתחת לתורה. המלכות היא מתחת לתורה, אבל שהיא עולה נהיית כתר. למה דוד המלך היה גם מלך וגם עשה עצמו עני? למה עני? אתה מבין מה? הוא מלך וגם עני. עשה עצמו עני, למה? כי ענייה זה השכינה, אבל שעולה עד למעלה נהיית כתר. טוב? אותיות עני, אותיות עין. על עני, אותיות עין. שעני בתפילה זה עני. עין זה האינסוף, הרוחניות.
הכתר, החוכמה מאין תמצא. כשאתה מדבר עם השם, אתה מוליד חוכמה. אז פה הוא אומר עכשיו, ואם נקבה תלד, וטמאה שבועיים, ו60 יום כנגד 6 ימים. אז האישה, למה צריכה לשבת פי 2, 66 יום על הנקבה? למה? כי הנקבה כנגד האמונה, ובאמונה נכנס לך יצר הרע. אז לכן צריכים לדבר הרבה דיבורי אמונה בשביל להתפלל. שאתה אומר, בוא תן לי דעת, זה נקרא שזכר, אתה מוליד זכר. כשאתה אומר נקבה, גם כתוב שהקליפה קדמה לפרי, והתורה הגשמית נקראת נקבה, התורה הרוחנית נקראת זכר. אז בשביל להגיע לזכר, גם כתוב בת ראשונה סימן יפה לבנים, בגלל שהקליפה קדמה לפרי, אתה חייב לעבוד דרך הפשט של התורה, להניח תפילין, ציצית, לולב, לשמור כל המצוות, לקרוא את כל התורה כולה, להבין מי זה משה, מי זה נוח, מי זה לעזר, מי זה פרעה. אחר כך אתה נכנס לזכר, לזיכרון. טוב, אז בשביל זה אתה מדבר הרבה דיבורי אמונה. בשביל שהקליפה נחלת באמונה, ואם יהיה לך אמונה תוכל לדבר יותר ברור, כי על ידי תיקון הברית יכולים להוציא תפילה כמו חיצים. אז מה תיקון הברית? שאתה מאמין שהשם נמצא פה. אם השם מצטער לעיניך מולך, אז הדיבור שלך כל מילה תהיה בול. למה? אתה מדבר איתו ברור, ישר. אבל כשאתה לבוא לאמונה צריך לדבר דיבורי אמונה. לכן אומרים בתפילה, לפני שאתה מתפלל, האל הגדול, הגיבור, הנורא, האל עליון, גומר חסדים טובים. אתה צריך לבקש, מה אתה אומר את זה? משבח אותו קודם, לצייר לך את הגדולה שלו, את הרחמנות שלו, שהוא גומר חסדים טובים, שהוא מחיה מתים, סומך נופלים, רופא חול. אז אתה אומר, אתה כזה גדול ואתה פה עכשיו, אתה מחזק את האמונה, אתה יכול לבקש, תן לי חוכמה בינה ודעת, תן לי בריאות, תחזור לי בתשובה. אז התפילה היא רק מתכון קטן, מה שאתה לעשות בהתבודדות שלך. בהתבודדות אתה דיבורי אמונה. אני מאמין שאתה ממציא אותי, אני מאמין שאתה מזיז לי את הידיים, אני מאמין שתודה רבה, אני מאמין שאתה מפתח לי את העיניים, תודה רבה, אני מאמין שאתה מחזיק את המנתילה, אני מאמין שאתה מחזיק את כל כדור הארץ, תודה רבה. אני מאמין שאתה מחזיק את השמש, תודה רבה. אני מאמין שאתה מזיז אותי, אני מאמין שאתה מנשים אותי, אני מאמין. תחזור את זה הרבה פעמים. אני מאמין שאתה נמצא פה בחדר, אני מאמין שאתה נמצא פה בחדר, אני מאמין שאתה מזיז את השפתיים, מזיז את הידיים. תגיד בפה, אתה פה, אני מאמין. הדיבורים האלה זה נקרא, אם נקבה תלד, היא צריכה פי 2 דיבורים אמונה, בשביל לבוא להתפלל כמו שצריך. אתה מבין מה אני מתכוון? אז צריכים לדבר הרבה דיבורי אמונה. בפרט כשאתה מדבר עם השם, תתחיל לדבר דיבורים, אני מאמין בך, אתה חד, מגיל קטן טיפלת ברבו שלנו, תחפשתי לאבא שלי ולאמא שלי, וגידלת שהייתי קטן, ונתת לי מוצאת, ובכיתי, נתת לי חיתולים, והטפת אותי, תספר על החיים שלך, אתה מכיר את עצמך יותר מכולם, לא? וצריכים להסתכל בחור בתוך זה. עכשיו זה נקרא עם נקבה תלד, דיבורי אמונה. עכשיו מה זה צרעת אמרנו? צרעת, יש צרעת בהרת צרעת ויש סט. סט זה כשאדם לא מתבודד. למה? הוא מהגאווה, זה בגלל הגאווה. סט זה שום דבר גבוה. הרי אומר סט דבר גבוה. בהרת זה ספה אחת, זה חיצונים יונקים מרחל. רחל היא נקראת התורה שבעל פה, יפה. כולם רוצים את התורה שבעל פה, כולם רואים את רחל. רחל דוגמה של התורה שבעל פה שהיא יפה, אבל לאה היא שנואה, ההתבודדות היא שנואה. כמו שיעקב שנא את לאה, הוא לא יודע מה המעלה שלה, אבל בלאה נולד בלאה, צריך לקחת לאה לפני רחל, נכון? ככה לבן אמר לו, אפשר להגיד לא, הוא אומר לו כל בן אדם, אתה צריך להתבודד ואז תבין, תיכנס לרחל, תבין את התורה הנכונה, קודם כל לאה, קודם כל להתבודדות. טוב, עכשיו, אז אמרנו יש צרעת שהתורה לא מובנת ממנו, החיצונים יונקים ממנו, מהתורה שלו. בהרת, יש לנו תורה בהירה, ספחת, היא צריכה לספח אותך לשם. אם התורה לא מספחת אותך לשם, לא מדביקה אותך לשם, כי היא לא למדת אותו ברוחניות חד ושלום, אז זה נקרא שהחיצונים יונקים, זה נקרא צרעת, בהרת או ספחת. סט, שאדם ברוב גאווה, הוא לא מתבודד. זאת אומרת, בשביל דבר, פעם שחרית מנחה בערבית מספיק, שחרית ערבית מנחה מספיק. בגלל שהוא לא, אז בשביל זה, הרי משה, הוא כתוב, קשר של תפילין הראה לענה. מה זה קשר של תפילין? זה פה, מאחור העורף הזה, הלאה, הדלת של תפילין. אז הקשר של תפילין הזה, זה נקרא, קשר של תפילין נקרא שורשו של משה. משה היה ענב באדם, למה? הוא מדבר עם השם בלי הפסקה.
שחרית, מנחה וערבית, כל הזמן מדברת. אברהם תיקן שחרית, יצחק תיקן מנחה, מה זה תיקן מנחה? אנחנו נדבר עם השם במנחה. יעקב דיבר איתו בערבית, נכון? אבל משה הוא כלול מהאבות, הוא דיבר איתו כל הזמן. בבוקר, בצהריים, בערב, בבוקר, בערב, בצהריים. ובשביל זה, יש בבני ברק, יש פינת הזול, נכון? ולידו את איסקוביץ', נכון? למה איסקוביץ' כזו על פינת הזול? חידה. זול, אותיות לוז. דרך לוז נכנסים לבית אל. איסקוביץ' מתפללים כל הזמן, שחרית, גורמים שחרית, מעריב, מעריב, שחרית, מנחה, נכון? אז הוא אומר לך, בהתבודדות, פינת הלוז פה, שאתה מדבר עם השם, ככה צריך להתפלל, כל הזמן, שחרית, מנחה וערבית, כמו הזול ליד איסקוביץ', נכון? אז פה הוא אומר, השם מדבר איתך מהתמונה, תגיד למה השם עשה את זה ליד זה? אתה מבין? אז זול הוא יותר לוז. דרך לוז נכנסים לבית אל. שאל באדם עכשיו, תגיד לי, אתה נכנס דרך לוז לבית אל? היא בכלל לא יודע איפה זה המקום הזה. כי הוא גישים את התורה, לעשות את הציור מקום בזמן. לוז זה בחינה רוחנית שנמצאת כל הזמן. לוז זה התבודדות. דרך ההתבודדות נקראת לוז, כי זה פה קשר כזה, פה עץ וזה. דרך זה נכנסים לבית אל, אתה נכנס לדבר, אתה נכנס לבית המקדש. בית המקדש זה נקראת רחל. רחל, בית אל זה בית המקדש. אתה יכול להבין את התורה נכון. עכשיו בוא נמשיך, נקרא עכשיו בתורה י"ד, רבי יעקב, תקרא, אמן, תקרא תורה בתורה י"ד, נראה פה עכשיו בתורה י"ד, נדבר פה על מצורע, מה זה מצורע? רבי יעקב, חמוד, תקרא, תורה י"ד חלק א', הוא מסביר פה כמה דברים חשובים, תקחו בחודש שופר בכסר יהיה מחגן. כן. להמשיך שלום בעולם צריך לעלות כבוד הקדוש ברוך הוא. י"ד, תורה י"ד. בשורש יש לך? כן. היינו יראה, כמו שכתוב, ליראת שם הנכבד. ואי אפשר לעלות את הכבוד אלא על ידי תורת חסד. ותורת חסד, אמרו חפרים זכרון ברכה, זהו הלומד תורה על מנת ללמדה, וזה עיקר כבודו, כמובן בזוהר. בשעתה דשאר עיקום עתיין ועודן לקודשה בריחו כדי להסתדק ולהתייחר שמות לקודשה בריחו אללה ותתה כמו גבי יתרו בשעתה דאמר יתרו עתה ידעתי כגדול לנקודה אלוקים כדי להסתדק ולהתייחר שמות לקודשה בריחו נמסר זהו כבודו כשאדם שהם מחוץ לקודשה מתקרבים את עצמם לפנים הקדושה הם גרים שמגיירים הם בעלי תשובה, שגם הם היו מבחוץ. כשמתקרבים ומכניסים אותם בפנים, זהו כבודו. ועכשיו הכבוד בגלות, כי עיקר הכבוד אצל העקוב. אנחנו בני ישראל שפלים ונבזים, ולעתיד לבוא, שיתגלה כבודו מבין החושך, כמו שכתוב, ונגלה כבוד השם, כי אז יתו כולם לעבדו שכם אחד. אז ימרו בגויים לכו בנכד ורבנן. וכבוד נקרא אור, כמו שכתוב, והארץ העירה מכבודה. תבין מה הוא אומר פה, הוא אומר להמשיך שלום בעולם, רוצה לעלות כבוד הקדוש ברוך הוא לשורשו, שיהיה שלום בעולם, כתוב לעתיד לבוא, יגור זאב עם כבש, נכון? כן. תינוק ישחק עם נחש, עם פטן, עם תינוק, גדים עם אריה, תגיד לי, עכשיו מה הכוונה פה? אנחנו צריכים, המטרה היא לעלות את כבוד השם לשורשו. כבוד השם, דוגמה אתה שומע בחדשות עכשיו, מה שהוא אומר, מה החדשות אומרים? התפרץ שר גרש באירופה, נכון? מה? הוא לא אומר, הקדוש ברוך הוא פתח את האדמה והוציא למבה חזקה לאירופה, לשרוף אותם. למה? נמאס לו מהגבר הגויים האלה, הוא רוצה את עם ישראל, הוא רוצה את היהודים, ככה צריכים לדבר. הוא עשה את זה. אבל אומרים לא, זה קרה ככה, אז הכל זה כפירה. אתה שומע חדשות, נגיד זה אתה עשית. כל הכבוד לך, בעצמך, לעצמך. אתה אומר, מה שמעת במשך היום, כל הכבוד לך, הקדוש ברוך הוא, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. אתם מנשים אותי כל דקה, כל הכבוד לך. אתם נשב, כל הכבוד לך. להעלות את הכבוד לשורשו, שעד שתבוא ליראה. מה זה ליראה? קודם כל ליראה, אתה יודע מה, כל הכדור, זה יראת הרוממות, לא יראת העונש. יראת העונש, הקדוש ברוך הוא בא להפחיד אותנו, תוך שנייה מפחיד אותנו. אבל יראה זה יראת הרוממות. יראת הרוממות, השם כזה גדול, כל דבר הזה כדור הארץ. אלוף העולם במשקלו 300 קילו, 5 דקות, 2 דקות מחזיקה אחת, מתעייף. אלוף העולם. זה הכדור שעולה כמיליונים של טונות, מיליארדים, ים, כדור כל החול,
איזה משקל, אי אפשר למדוד את הכדור שלו, זה משקל שלו. אין מאזניים, השמש, פי מיליון מכדור הארץ. אתה עומד ככה בבוקר, הולכת כמו פנס יפה מאיר לך ל... תגיד, איפה אנחנו ישנים את החיים שלנו, ישנים. אני לא יודע לך, כל הכבוד השם, כל הכבוד. אתה יודע, פעם אתה להתבודד בדיוק בזריחה. אתה רואה את השם שעולה, ואני, כפיים, מה, כדור כאש עולה למעלה. ואנשים נוסעים פיפי במכונית, כאילו קרה שום דבר. שותפים, שותף תנועה, עמוד בצד. מה זה עמוד בצד? תראה מה קורה שם. עמוד בצד, זה הראש שלו, זה עמוד בצד. איזה עולם של שינה. אז אדם צריך להעיר את עצמו מהשינה, להגיד השם כל הכבוד לך. אמרתי, מה בן אדם היה? למה היינו אנחנו טיפה קטנה, צרוחה? מה עיניים, אוזניים, מתוך בטן, היינו 9 ימים בתוך הבטן. שעתינו מתוך הטבור. אתה זוכר שהיינו מתוך הבטן? מי זוכר את זה? ואיך גדלנו, וכך גדלנו, גודל. מה זה ברד? איך הוא חי? כל דקה זה נס. כל צריך להגיד כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. מי יעשה את זה אם לא אנחנו? מהגויים? מי יעשה את זה? אז לכן, אדם תדעת, קודם כל יש לך אחריות לכבד את הקדוש ברוך הוא. אתה יכול לעשות שלום בעולם, אתה יכול לתקן כל העולם לבדך, אתה יודע על זה? אם אדם יהיה לו מילה לקדוש ברוך הוא, כל מילה בול, הוא יביא את הגאולה לכל העולם. הוא מאומן בכלייה למטרה, אתה מבין? אז קודם כל... אין לנו עכשיו אחד כזה? בוא נתאמן. כל אחד צריך להתאמן בכנך... תשמע, כל אחד מה שלא יהיה, הוא עוזר בכיוון הזה. בדיבור שלנו אתה מתבודד. אתה, האחריות עליך עכשיו. אתה עליי, עליך, כל אחד. לעלות הכבוד לשורשו עד שיראה אותו. מה זה יראה? שתראה, השם, כל הכבוד לך. מה איפה שהלכתי, היה אוויר, אם ידעו בחדשות, כל החמצן בגוש דן נגמר, תרוצו לצפון, מוניות, פיפי, איזה בלגן, אמר, אתה נושר, אתה זז, אתה מתכופף, מזיז את הידיים. ומבין מה קורה? אז אדם, אם לא יעשה לו התבודדות, כל שעה התבודדות, הכל לעבור מהר, לא עוצר את הסרט, הוא רואה סרט, הוא לא עוצר, לא נרגע מהלחץ של היום. לכן הבן נחמן אמר, מי שזה הציל את החיים שלו, כל יום יקבע לו שעה, יעצור את הזמן. השם, שלום. אני פה, בראת אותי, תודה רבה, מה קרה לי אתמול? מי הזיז את זה? מי עשה לי? מה אמרת בחדשות? מה יחשית ככה, פצצת הרגש באירופה? איך אתה כזה חזק, אתה כזה גיבור, אתה רוצה להעיר אותה מהשינה? אבל אני התעוררתי, אבל אני יודע שזה אתה, גיליתי אותך. אתה מבין, ככה תדבר ככה. הדיבור שלך שלנו בשם כזה פתוח. אז לא מספיק שיעיר אותם. תן להם מכה, אז אתה תדבר עם הקודש הקדוש ברוך הוא, תדבר איתו, גם הוא מרחם עליהם, גם הם מעשי אדם, גם הם יהיו יהודים, לעתיד לבוא גם הגויים יהיו יהודים, ואנחנו נהיה פי 7, ואנחנו נהיה כמו נביאים, כמו משה רבנו, כמו... אז מה הוא שהוא עבדים, כל יהודי? כן, אבל גם הגויים יהיו כמו יהודים. בקיצור, כתוב, גרים, בקיצור כאן אומר פה, אי אפשר להראות הכבוד לשורשו, אלא על תורת חסד. מה תורת חסד? אמרו לך לברכה, הלמד תורה למעלה של למדה. אתה קורא את זה עכשיו, אתה חושב, זה כל תורה. עכשיו למדתי בן איש אחד, דוגמה, למדתי הלכות, אני עושה שיעור על הלכות, עכשיו אני מלמד על מלמד למדה. הוא לא מתכוון לזה. זה יכול שתראה ללמוד תורה למד למדה, צריכים את זה. אבל פה הוא אומר, שעיקר הכבוד שלומדים תורה, תורה רוחניות של התורה. את הנשמה של התורה, שנקראת על מלמד למדה. תורה שמורידה שפע. תורה שמורידה שפע, אתה יודע, יש תורה שלא מורידה שפע, שהיא ציור בכל הזמן. אתה כל סיפור, פעם היה פרעה, פעם היה משה, עכשיו היה למשה, 7 ימים לחנה אליו, בוא תוציא בני אצל מצרים. משה אומר, לא יכול, אז הוא מסכים, מוציא אותה, נכון? זה מוריד שפע? קראת הסיפור שלך, אמרתם שלהם, מה מוריד שפע בזה? נכון, שמאמינים שכל קריאת בתורה היא מצוות עשה ומוריד שפע, נכון, מוריד שפע בחיצוניות, אבל תכלס, זה לא עושה את המטרה שלו. אבל אם אתה מסביר לי, בחינת משה, זה אתה, הדעה שלך. אומר לך השם, אני מתחנן אליך, בוא תראה איך אני התגליתי אליך, אני קוראים לי פרעה, אני התפרעתי, התגליתי אליך. תדבר איתי, אתה מבין מה אני מתכוון? לאחד שאומרים לו בוא, לפרעה, לא הולך לפרעה, מה זה בוא? בוא אליי. אז זה מה, אני משה, הדעה שנקראת משה, אני צריך להוציא דיבור מהגרון שלי, בני ישראל, זה נקרא, אישה תזריע וילדה זכר, ילדה נקבה, הדיבור שלי אמונה, אני מאמין שאתה פה, זה נקרא נקבה. אני נזכרתי בך, תציל אותי, תעזור לי, זה דיבור של זכר, מוריד שפע, ונקבה זה דיבורי אמונה, פי 2, צריך הרבה דיבורי אמונה בשביל לדבר.
אתה מתרקם את הצרעת שלך, אתה מדבר עם השם, רציתי שאמרה, סליחה, אמרתי, ריבונו של עולם, שאחותי הביא לי נעליים, אתה הבאת לי נעליים, התחפשת לאחותי והבאת לי נעליים, תודה רבה לך. אתה מתקן את הלשון הרע, כי אתה אמרת, אחותי הביא לי נעליים, אחותי הביאה לי דוד שלי, עשה לי ככה, ושכן הביא לי מברג, אתה התחפשת לשכן, הבאת לי מברג, תודה רבה על המברג שלך. מה אתה עושה פה? אתה מגדל את הכבודו של השם. אז הארץ מהירה מהכבוד שלו, כל הכבוד שלו מתגלה לך. אז אתה מה אתה עושה? כל העולם נהיה כבוד השם, כל הכבוד על השם, כל הכבוד על זה, כל הכבוד על זה, כל היום כל הכבוד. מה אתה עושה בזה? אתה מגלה את הכבוד של השם פה. אז הוא אומר, הנה תראה מה זה יתרו, הוא חזר בתשובה, נהיה יהודי, כל העולם מזדעזע. כל של עבודה זרה, נהיה יהודי, כתוב, בשעתה שהגויים מודים לקדוש ברוך הוא, מתייקר השם של הקדוש ברוך הוא. בשעה שאמר יתרו, אתה ידעתי גדול השם אלוקים, הסתלק והתייקר שמע דקודשא בריך הוא. אז כל שכן אם אתה אומר, השם כל הכבוד לך על המדרכה, אתה מזיז את המכוניות, אפילו תחפש על השוטר, בא השוטר אומר, רפורט, אתה התחפש על השוטר הזה, למה? הרפורט הזה זה פדיון, הרפורט הזה נותן ממני גדינים, לנקות אותי. הרי פה הם כל הזמן, נכון? כל הזמן פה, מתחפשים לשוטרים, מתחפשים לכל מיני דברים, לא? אז כולם מתחפשים, לכל תחפשות. אחרי תחפש לחברת אוסם, גם אוסם מתחפושת, השם מתחפש לאוסם, מביא לך בגל, נכון? הכל זה. הם גרים, בעלי תשובה, שמקרבים אותם, מכניסים אותם לפנים, וזהו כבודו. ועכשיו הכבוד בגלות. למה הכבוד בגלות? משה כבד פה, משה זה הדעת שבן אדם הוא לא מדבר עם השם. כבד זה הכבוד, אין ור, אין קשר עם השם. כבד, במקום כבוד נהיה כבד פה. במקום לכבד השם בדיבור, אבל בן אדם לא שם לב, לא מדבר עם השם. אתה תראה לך חוט כזה, כמו חוט, עכשיו יש לך חוט ושל פלאפון, טלפון. פעם, השם, תודה רבה, מה תאכל משהו, השם, תודה רבה, כל הכבוד לך, השם, תודה רבה, כל דקה אתה תכבד אותו. זה קשה, אתה אומר קשה, אתה שעה אימונים, בכל כושר. שם הבית, תכבד את השם מה שקיבלת היום, מה שהוא עשה לך היום. לא מגיע לו כל הכבוד, שהוא יחזיק כדור הארץ, לא זז. אתה יודע מה הולך יש מקום קוראים לו, איך קוראים לו? השם תזכיר לך, באמריקה יש מקום שיש שם ילד דמה, מיאמי ביץ', מקום שם באמריקה, ארצות הברית, שבונים את הבתים מקפיצים, הכל נייד, יש שם רעידת אדמה, שאומר אחד שם היה פעם ישראלי, שם מספר, הוא אומר הילדים עפו מהקיר הזה לקיר השני, כמעט, לא יודע מה קרה להם, המיטה בום ככה, מטלטלים, אנשים, מהרעידת אדמה, אתה מבין מה קורה? אז זה השם מרחם עליך כל דקה, אדמה לא זזה, אתה יכול ללכת, לדבר, לנשום, יש אוויר בכל מקום, השמש לא נופלת, הולכת כמו ילד טוב. מה? אתה מבין? אז כל הכבוד. זה נקרא, לעתיד לבוא כשיתגלה כבודו, מבין החושך, יתו כולם לעבדו שכם אחד, אז כולם יגידו, השם, שלום, אתה נמצא פה. אז אמרו, מוגרים לחוד לך באור השם. כבוד השם, כבוד נקרא אור. הארץ ירא מכבודו. בקיצור, אתה יכול, כל בן אדם, יכול להעיר את הכבוד של השם בדיבור. תמשיך רבי יעקב, מה אתה אומר? ואי אפשר, אבל על איזה תורה? תורת חסד, שקוראת תורה רוחנית. שאם אתה אומר לי, לבן, זה השם נמצא פה בסביבי, זה לבן, לא לבן שהיה פעם, ופרעה שהיה פעם, זה לא אותו פרעה שמתגלה לך. אז זה לא תורת חסד על מתי למדה, זה לא תורה שמגלה לך את כבוד השם, שאתה תדבר איתו ואני גם בתוכו. אתה מבין? אתה אומר, לבן פעם היה, אז אין פה כבוד השם. אני אומר לי, כבוד השם ציצית שהוא מסתכל עליי כל רגע, זה כבוד השם. אבל שאתה ציצית עליך, זה כבוד השם, כבוד קטן, לא כבוד גדול. נכון או לא? אתה ציצית בתפילין, נכון? זה כבוד של השם, אנחנו תפילין, יש לו עם ישראל, מה שהוא אומר עושים. אבל זה לא כמו שאתה מדבר עם השם, הלב שלך מתחנן אליו, מדבר איתו, זה התפילין, מהלב, מתבייש ממנו. זה כבוד יותר גדול. אתה אומר לי מצא, אחת לי מצא, כבוד. אבל אתה אומר לי מצא, זה שכל חי, שהשם מזיז לי, שיש תורה של מצא, שלמצוא את השם שם, תורה חיה, שכל חדש במוח. זה נקרא מצא, שכל הזמן השם רואה אותי, מסתכל עליי, זה נקרא מצא, זה כבוד השם יותר גדול, כי פסח זה כל השנה, זה לא רק 7 ימים. מה יותר גדול? פסח שכל השבוע, כל השנה, 7 ימים. שכל השנה. זה נקרא כבוד השם. בקיצור,
אנחנו רוצים להיות אנשים פיירים. השם משקיע בנו כל כך הרבה. כמה, תשמע בן אדם, כמה ביצים אדם אוכל כל החיים שלו? כמה? לול, כמה תרנגולות? אתה עושה חשבון כל יום, כל החיים. אתה עושה כל יום אוכל כנף, או שוק, או יודע מה, משולח. בשבוע תרנגולת, בחודש 4 תרנגולות, בשבוע. עשי תראה לולים שלמים עשי. עשי לולים שלמים, בשניצליה, נו, כמה מים אדם שותה, אולי חצי כנרת, כל יום עושה כל יום חצי בקבוק, כל יום, 100 שנה, 70 שנה אדם חי, כמה חי, כמה בגדים, כמה זה, כמה שמשקיע בנו. לפחות שאנחנו נכבד אותו, נייצג אותו, מבין? נכבד אותו. אז מה שאומר פה עכשיו, זה מה שאומר, זה נקרא ארץ עירה מכבודו. חמוד רבי יעקב, ג' חמוד, זה נקרא רבי יעקב, ג' נמשיך, חמוד, ואי אפשר לקרב את הגרים עם בעלי התשובה, אלא על ידי תורה. כמו שכתוב, יחוסו מעיניך חוצה, שצריך להשקוט אותם שהם מבחוץ, להודיע להם הדרך, ילכו בה. וזה שאמרו לך חכמים זוכרם ברכה, אין כבוד אל התורה. וזהו, תוסי יקר מזולל. אמרו לך חכמים זוכרם ברכה, אלו שמתקרבים בני אדם לעבודת השם יתברך, כי זהו נקרא מוציא יקר, היינו כבוד. מזולותיו וגלופה. וזה רם על כל הגויים אשר היינו כשעקו מודים ומשלמים לה, אזי על השמיים כבודו, אזי נתעלה כבוד מהחושך, ואי אפשר לבוא להתעוררות התשובה הן לרשעי ישראל הן לגרים אלא על ידי תורה, שמעירים להם למקום שהם שם, כמו שכתוב יחוסו חוסה דייקה, כי התורה הם 60 ריבו אותיות כנגד 60 ריבות נשמות, ויש לכל הנשמות שורש למעלה במחשבות דרך שבליחו, כי ישראל ענו במחשבות חילה, על ידי זיווג הנשמות נבראים נשמות גרים, כשמתעוררים הנשמות על ידי אותיות התורה שעושים פי ומנוססים זה לזה, זה בחינת זיווג, שזה מקבל הרם מזה, ועל ידי הזיווג של התנוססות הנשמות במחשבה נבראים נשמות גרים. גם פושעי ישראל, כל מה ששם ישראל נקרא עליו, כי נקרא פושעי ישראל נקרא ששם ישראל נקרא על כל פנים עליו עדיין, לאחר שנקרא פושעי ישראל. אף על פי שחטא ישראל הוא, יש לחדו שבמחשבה, על ידי התנוססות, התנוססות גם שורש שבתו, בין שאר השורשים מגיע הערה, וזה פושעי ישראל משורש נשמתו. על ידי הערה זאת חוזר בתשובה. הוא אומר, אתה צריך להעיר לשורשי הנשמות. אבל לא כל תורה מעיר לשורשי הנשמות. אתה יודע, יש תורה של בריאה, יצירה, עשייה. זה התורה של אורך, רוחב ומקום. זה דוגמה שאתה לשים סוכה, בשבעה ימי הסוכות, בבית, איפה שאתה גר, זה המקום, האורך, רוחב, אתה, נכון, ציור מקום בזמן, תורה של סוכה ארוכה, סוכה כזאת. זה תורה שהיא לא מעירה בשורשים. הוא אומר פה, להעיר למקום שהם שם. על איזה תורה אתה יכול להעיר למקום שהם שם? על איזה תורה ששורשי התורה. אתה מבין? יש תורה, יש ענפים ויש עלים ויש שורשים, נכון? אתה שלומד התורה הזאת, שאומר לך שלבן זה השם, אתה בתוך הלבן, זה השם, אתה גר בתוך הלבן. מקווה, יש מקווה שהבאים שיער, זה לא מעיר למקום שהם שם. אתה רואה בתוך מקווה, הוא מתאר את עצמו. למה? הוא עושה מצווה עכשיו, שיש 40 שיער טובל בפנים, מתאר, נכון? אבל מקווה שאתה אומר, מקווה השם, הוא שועו בעצרה, זה השם אני טובל בתוכו, ואני הולך ככה, והולך חזר אני בתוכך, מלאה זה עד השם, כמיים להם מכסים. המקום השקוף הזה, כמו שהכוס הזאת שקופה, ככה השקוף הזה, זה מקום שמחזיק את האינסוף, בורא עולם, השם נמצא בתוך המקום הזה, בתוך מקום, הוא מקום שהעולם אינו עולם מקומו, נכון? אז כשאתה גר בתוך הקדוש ברוך הוא ככה, אתה חי את זה, ואתה אומר שלבן גרתי, זה לבן זה, אתה עכשיו מאיר בשורשים, אתה מבין? בשורשים, כי התורה מתאימה לכל בן אדם. זה שאתה באת במקווה הרגיל הגשמי, זה לא מאיר להוא שנמצא בתאילנד, אתה מבין? אז אתה אומר, השם נמצא בסביבי, ואני בתוכו, ואתה מדבר עם השם, ואתה לומד את זה ככה, אתה מאיר בשורשי הנשמות. אתה מבין? יש תורה רגילה, יש בריאה, יצירה, עשייה, זה ציור מקום בזמן. אתה שומע, העולמות מחולקים ל5 עולמות. עולם האמונה זה אדם קדמון, עולם השכל זה עולם האצילות, ובריאה, יצירה, עשייה זה ציור מקום בזמן. ציור זה צרה זה ציור. בריאה, יצירה 6,000 שנה.
ו' של שם השם, י' כו' כ', ו' של שם השם, האחרונה זה עשייה, מקום, נכון? כשאתה אומר, לומד תורה של מקום ציור בזמן, נכון? מקווה 40 סאה טובלים, בוא, ציצית אורך כזה, תפילין שופר, דבר כזה. זה לא מאיר בשורש של נשמות, זה מאיר בענפים, אבל כשאתה לומד תורה, אתה לומד לי שורש של נשמות, שמשה זה כל בן אדם, הדעת שלך, אתה צריך לעשות דיבור מהגרון שלך בני ישראל, בנים שאתה מוליד, 50 אותות לפה. בוא על פרעה, בוא דבר, משהו שמתגלה לך כל יום, ספר לו, תודה לו, זה תורה מתאימה לכל בן אדם. אז זה מאיר בנשמות, בשורשי הנשמות, אז פושעי ישראל חוזרים בתשובה. אפילו אחד שנמצא ברחוב, אתה מאיר לו למקום שהם שמה. למה? כי אתה מאיר לשורשים. תגיד לי עכשיו דוגמה, עכשיו אתה רואה לך עץ, נכון? הענף מתייבש. תיקח מים, שפוך על הענף, העלים יתעוררו, נכון? אבל כל העץ לא נהנה מזה. כשאתה עכשיו משקה את השורש, כל העץ פורח, נכון או לא? אז הוא אומר לך 60 ריבוע נשמות, ויש לנשמות שורש למעלה במחשבת של הקדוש ברוך הוא. ועל איזה זיווג נשמות, דברים נשמות גרים, שרואים הנשמות על ידי אותיות התורה שיוצאים מפי מתוצצים זה לזה. אם זה ששם ישראל נקרא על כל פנים עדיין, והפי שחטא נקרא ישראל. אתה יודע, השם החידש לחידוש, כתוב, רבי יעקב שומע, רמי, אתה שומע, משה השם החידש לחידוש שבת, כתוב חטא, אשם, כן, אשם, קודש קודשים הוא. מה זה אשם? אדם עושה עבירה במזיד, נכון? אומר לך קודש קודשים. העבירה של הבן אדם נהיה קודש קודשים. איך זה? שהוא אומר קרבן, מקרב, מה זה קורבן? אתה מקרב את עצמך לשם, קרב נון. איש מייקים מכם קורבן, אתה מדבר עם השם, אתה מקרב קורבן מעצמך. אתה מדבר עם השם, אז אפילו הזדנות עם זכויות. למה? בגלל השם הזה נהיה קודש קודשים. בתנאי שתגיד, השם, אתה הזזת אותי, אתה אפילו את המחשבה, לחטוא אתה נתת לי. כי אתה אחראי על הכל, אתה מלך מלכי מלכים, אתה הכל עושה. אז מה אתה עשרה עשיתי? גם במחשבות הוא יודע, גם במחשבות הוא שם במחשבה. אז הוא השתמש בך להראות ניצוצות במקומות נמוכים. אז אתה פועל של השם. נכון. פועל שחור, אבל פועל הזה הכי גדול שיש. הוא סומך עליך, שולחים אדם נאמן לקליפות, לא אדם בוגד. אז זה נקרא מקום מעלה תשובה, הוא צדיקים לא יכולים לעמוד, אבל בתנאי שהוא חוזר להתבודד, כשזה התבודדות, הוא מחזיר את הכל לשורש. אז זה, הוא אומר פה עכשיו, קורבן אשם, קודש קודשים. זה מה שאומר, אז פושעי ישראל, נקרא ישראל נקרא עליו. אז מתנוצץ שורש נשמתו בין השורשים, מגיע הערה לזה פושעי ישראל, שורש נשמתו, ועל זה הערה חוזר בתשובה. אתה לומד ליקוטי מוהר"ן, אתה מדבר עם השם, מתבודד, לומד תורה רוחנית, הרמב"ן יש תורה גשמית, תורה רוחנית, נכון? מה זה שלום בית? שאתה רוצה שלום בין הגוף לנשמה. שאתה אומר ציצית כזאת, וזהו, אין פה שלום בית. איפה, פה זה רק אישה, זה חומר, נכון? איפה האיש? עזב את האישה. אבל אם השם מציץ עליי, זה הציצית, ראיתם אותו, ראיתם אותו שכתם, השכל של הציצית זה הזכר, והנקבה זה החומר של הציצית, אז נהיה שלום בית, נהיה גוף ונשמה. אם אתה משמע שבת, אומר, אני לא אומר מחר אני אלך, אני אסע, מחר אני אלך, מותר להגיד, נכון? מותר. אבל לא אומר השם תוליך אותי, לא אומר השם מזיז את השפתיים, אז זה נקרא זכר, נקבה בלי זכר, נכון? מה זה מצורע אמרנו? שגם בתורה גשמית בלי רוחנית נהיה מצורע, החיצונים יונקים מזה. אז זה נקרא גוף בינו נשמה. עכשיו הוא אומר פה גם, רבי נחמן אומר שיש נשמות שמולדים 60 ריבוע. למה זה 60 ריבוע נשמות ולא פחות? למה זה 60? התפארת, זה ארמפין, יש מידה נקראת תפארת. היא נקראת, היא בשש ספירות. חסד, גבוה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. כפול, כל אחד מכופל ב10, 10, 10, ויוצא 60 ריבוע, 600,000. עכשיו, בן אדם, אומר פה רבנו בתורה אחרת, ברש עין ג' נקרא לך פה, הוא אומר שיש נשמות שיותר גבוהות מהנשמות הרגילות. הוא אומר משה רבנו שבא אמר לו כזה ברוך הוא תן לי חד שם אלף מני ואשמידם, היה שכה לגוי גדול, נכון? אמר לו תן לי אני אעשה ימך 60 ריבוע. משה לא רצה. פתח יש עין ג' תשמע, אני אומר פה יש עין ג' הוא אומר כאן יש בנים שמולדים בזה העולם, אבל יש בני עלייה גדולים מאוד שמולדים נשמות
שהם למעלה מהנשמות המתלבשים בבנים הנולדים בעולם. כי כל הנשמות הם 60 ריבו. נשמה שנולד לבן יסוד בבית חולים, יש יהודי, היא מחלק ב-60 ריבו. ואף שיש יותר, הם רק מתחלקות הניצוצות. למה אתה רואה 5 מיליון יהודים? למה? כי הכל נשמה מתחלקת, לכמה אנשים שעשו אותה עבודה, מחלקים את העבודה. אבל בכלל הם 60 ריבו, 60 ריבו הם ריכוזי נשמות. אבל אלו נשמות הם למעלה מ-60 ריבו. איזה נשמות? של בני העלייה האלה. הרי משה רבנו כמו רשב"י, הארי, בעל שם טוב, ורבי נחמן, זה צדיקים כאלה שנקראים משה רבנו, מבחינת משה. הם לא הורידו תורה ממה שכתוב ועשו אחד ועוד אחד שתיים. הנשמה שלהם עלתה לשמיים והורידה תורה מלמעלה. משה רבנו אומר שלקחו אותי לחדר של הקדוש ברוך הוא ושמשם לקחתי את כל הכתבים שלי. והשם אמר לו, הוא נכנס למקום ששם, לחדר שהשם יושב שם, יתקבבקה. ואמר לו, זה כל הכתבים לקח משם. אז את התורה, יש כאילו אמרו לו, בגלל שהוא קורא בכתבים של הבעל שם טוב ושל הערים, וזה הוא למד. הוא אומר, הייתי תופס לבעל שם טוב, את הכתבים שלו היו פה נמצאים, אני לא צריך אותם. והוא הוריד מלמעלה, הוריד תורה. אז התורה שהוריד מלמעלה היא תורה של שורשי הנשמות. אתה מקבל נשמה מרבי נחמן, פלוס הנשמה הסטנדרטית שלך. אתה מבין? אתה לומד עכשיו לכותב מועד, אתה גילית יותר מזה לבן, לבן השם שמסביבי פה, אני צריך לדבר איתו, עם לבן גרתי, אני מקיים תארים מצוות. הפירוש שאתה נותן לך נשמה, כל נשמה זה שכל, פירוש. הפירושים האלה שאתה מקבל מרבנו, אתה מקבל נשמתי לחדתי, כמו בשבת. אתה נכנס לשבת, איפה יש לך לאכול? בערב עופות, דגים, בבוקר עוד חמין, בצהריים, עוד תורה שלישית, לא מספיק עוד תודה רביעית. אז איפה אתה יכול לסבול את כל זה? אין לו תמיכה נשמה יתרה, רש"י אומר, אתה מקבל נשמה יתרה שתוכל לאכול. כמו בגשמיות ככה ברוחניות. מאיפה יש לך להתבודד, לדבר עם השם, מה שעה שלמה לדבר איתו? כשאתה לומד ליקוטי מוהר"ן, התורה של רבי נחמן, אתה מקבל פירושים ונשמות חדשות, יש לך כוח לבצע את זה. אתה מבין? אז זה נקרא, כמו שמשה רבנו נתן נשמות לאנשים של בני הרחביה, רבו למעלה ראש, הרחביה למעלה ראש, הם למעלה מהסטנדרטי. לכן אומר פה, הם למעלה מ-70 ריבו נשמות שמתלבשים בזה העולם, כי הם אינם ראויים כלל להתלבש בזה העולם, ואפילו כשבאים לזה העולם אינם מחשבים בזה העולם כלל. רבי נחמן אמר, אנשים שהיא לא מהעולם הזה, נכון? למה? אתה חושב על השם, אתה אומר, השם, אתה מזיז את הידיים, תודה רבה, אתה מנשים אותי, אתה שייך כבר לעולם הבא, אתה חי בעולם הבא פה. מי מדבר ככה, השם דע על הפלאפל, אתה נשאיר את האוויר, התחפשת למשה, לדוד, ליצחק, לשוטר, מי אומר ככה? כל הרשוע עצמים על השוטר, יקלל לו 1,000 קללות, אבל זה בחור הוא תחפש, הוא לא קולט את זה, עובדים עליו כל הזמן, אתה מבין? ואדם שלומד תורה גם כן זה לא עוזר לו, כי התורה שלו ברמה כזאת נמוכה, זה לא תורה של שורשים, זה תורה של בריאה יצירה עשייה, לציור מקום בזמן, הוא עושה סוכר, הוא עושה לולב, הוא נקרא עבד השם, אבל לא בן, יש בנים, יש עבדים, שומע? עבד ישן, עבדים ישנים, עבד, אין לו שום, עושה מה שאומרים לו, אבל בנים, זה הרמה יותר גבוהה, לכן אומר פה, שבאים לזה העולם, אין לחשבים מזה העולם כלל, הם מבחינת בני משה, שכתוב בהם, בני הרחביה רבו למעלה, ודרשו למעלה מ-60 ריבו, כי הם לא היו נחשבים מזה העולם, 60 ריבו, כי הם למעלה מהם. אז מי שלומד רבנו ומדבר עם השם, הוא מקבל נשמה אחרת, חדשה. לכן רבנו אומר, דבר עם השם כמו חבר. מה? תגיד, אתה לא מדבר עם השם כמו חבר? בורא עולם, אתה מבין? אלא, אני נותן לך נשמה כזאת, עוצמה כזאת חזקה, כוח, לטעון טענות, השם, מה עם עם ישראל, מה עם זה, תראה איך אני מדבר. אתה רק תעמוד לפני הקדוש ברוך הוא שעה, יבוא לך מילים מהשמיים. אומר רבי נתן, זה המילים שאומר שמה, רבנו אומר שאדם עומד להתבודד, אין לו מה לדבר, אז באים לו מילים מהשמיים שעוד לא חשב עליהם בכלל. זה סימנים שמוסרת רחל ללאה. רחל מוסרה סימנים ללאה, אתה יודע? סימנים. עכשיו באדם, עוד מוסרות לו סימנים ללאה, זה גם מזמן, אבל למה? התורה שלו מרדימה אותו. הוא אומר, לפני 40 שנה, רחל מוסרה סימנים ללאה, ונגמר הסיפור. זה לא נקרא תורת חסד, תורה שמלאה בנשמות. אבל אם אתה מסביר לי, קודם כל הארי מסביר יותר משוכלל. בזמן הארי יכל להביא את המשיח, הארי, הרשב"י, אבל עכשיו דורות ירדו צריכים רופא יותר גדול. אז רבי נחמן הוא רופא של הדור עכשיו. הוא אומר,
כל הצדיקים שהיו לפניו, לקחו את האור הזה איתם. עכשיו הוא רוצה לתקן משהו שנשאר קבוע. אז מה זה עכשיו? מה עכשיו פה הנשמה שאתה מקבל מהצדיק? הפירושים. מה אתה אומר? הסימנים. אז אתה עומד להתבודד עכשיו, אז הוא אומר, הארי קודם כל הזמן, מה זה בבוקר הנה אליה? כל בוקר בערבית יש ייחוד בין אור שנקרא יעקב לאור שנקרא רחל. בערבית, או ישראל ורחל, לא זכור בדיוק. מהערבית עד הלילה, עד החצות, העמידה שנקראת רחל מוסרת סימנים ללאה שתתארך בשמיים עד שתהיה בגובה של יעקב. יעקב הוא יותר נמוך מישראל, וישראל צריכה להתחבר, לאה תתחבר עם יעקב, אבל יעקב הוא קטן כנגד רחל, ולאה היא גבוהה כנגד ישראל. איך היא תקבל אורך מלמטה? אז רחל מערבית עד חצות מוסרת לה את הסימנים, את הספירות שלה, את המידות שלה, כמו לגו כזה, רוחני, שתארך, היא תהיה ארוכה. ובבוקר, ובחצות הלילה, יש חיבור בין לאה לרחל. בין רחל לאה ליעקב. כתוב בבוקר לאה, כל בוקר. להארי כותב. אבל רבנו יותר משוכלל מזה. כל רגע, כל זמן, בכל אדם, בכל מקום. כשאתה יושב ומדבר עם השם, מה נשמע השם? כשאתה יושב ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, לפעמים אין לך מה לדבר, אין לך מילים מה לדבר, נכון? אז התורה שלמדת, התורה שבעל פה, שמעת מרבנו, התורה שבעל פה, נקרא תורת העתיקה סתימה, גם מלכת רחל, גוזלים מן ההלכות. היא מוצאת לך סימנים על מה לדבר עם השם. פתאום אתה נזכר מה זה תורה, השם, מה עם הכבוד שלך, למדתי פה על הכבוד שלך, תן לכבד אותך, פתאום באים לך סימנים שלמדת מהתורה, מרבי נחמן שלמדת, תורה רוחנית, והיא מזכירה לך על מה לדבר עם השם. וזה אומר רבי נחמן בליקוטי הלכות, הלכות ראש חודש, הוא אומר שם, הלכות ראש חודש הוא אומר שבן אדם שמדבר עם השם, אין לו מה לדבר, על פי רוב באים לו מילים, פתאום באו לו מילים מהשמיים שלא חשב עליהם. לאיפה זה בא לו? מהסימנים שמוצאת רחל אליה. לאה זה איש שמתבודד, איש ישראלי, שמו שלאה בכתה מבוא בחלקו של עשיו, אתה בוחר שלא תטפל בחלקו של היצר רע, של המדמה. אז מה למדנו עכשיו? שהשם נותן לך נשמה חדשה, ואתה יכול לדבר אותו כמו חבר. זה נשמה למעלה 160 ריבון נשמות הסטנדרטיות, נכון? מה למדנו עוד? שהתורה של רבנו היא תורה של נשמות, שורשי הנשמות, וגם אתה ניצול מהצרעת, כי צרעת זה אדם שלומד תורה בלי האור הרוחני. אתה מבין מה אני מתכוון? שלומד תורה, גוף בלי נשמה, זה נקרא כמו צרעת. למה אדם, לדוגמה, שישן, הוא צריך ליטול ידיים כשהוא קם? מסביר רבי נתן אומר שהנשמה מסתלקת ממנו, נחזים בו חיצונים. כשהנשמה חוזרת, זה כמו אבא חזר לאמא. אתה מבין? האמא זה גוף שחביא עד הבוקר, אני בבוקר, הגוף מת, כזה יושן. חזרה הנשמה, הוא עושה תלת ידיים, החיצונים ברוכים ממנו. כאילו הצרעת נחזת בדבר מת, בדבר ישן. אתה מבין אותי? אתה לומד פעם מהנוח, פעם מהמשה רבנו, פעם מהעזר, פעם... אז מה קורה? נחזים בו חיצונים. זה נקרא צרעת, צרעת, בהרת, צאת. נמשיך רבי יונה, נקרא את הקטע הזה, רק את הקטע, זה פה סיפור. הרבה עוד דקה, פעם הלכתי חזרתי מהתבודדות, אז אמרתי לבוא שלנו, תן לי לדבר איתך כמו חבר. אמרתי לדבר איתך כמו חבר. כי אמרתי, כשאתה עוזר, כל שאתה מדבר, זה עוזר לך למחרת. אבל תעשה סבור מילים למחרת. כשאתה עוזר לדבר איתך כמו חבר, תעזור איתך לדבר איתך כמו חבר. אמרתי, את המשפט הזה תתחיל איפה שיצאתי מהתבודדות עד הבית. הולך, אומר לרחוב הצבי שם, עכשיו אתה חוזר לדבר אותך כמו חבר, פתאום רואה מדבקה, שלום חבר. אתה אומר לי חבר, הנה שלום חבר. אתה מבין, אתה עושה משהו, השם מזיז לך סיבובים, למה עובד הרחוב הזה, דרך פה? כי הוא מנהל אותך, הוא אומר לך, תראה, אני מתחבא לך, תגלה אותי. אז זה משחק שחמט, אתה מנצח אותו. זה אמרו למי שמנצחים אותו ושמח. איך אפשר לנצח את הקדוש ברוך הוא? גיליתי אותך. עכשיו, אתה נתן לי את זה שלום חבר, אבל בכלל עושה את זה בשבילי. אני לך לא יודע, של רבין, זה בשביל זה. אני מכיר אותך, אני והשם סולו, לא מכיר פה רב. כל תחפושות של השם, ואתה בשבילך. אתה כוכב הראשי. זה כמו היה סרט עם טרומן, הוא היה לבד, וכל העולם, כל הבמאי, אומר לכולם באוזן, תזוזו, אומר, עכשיו הוא יוצא, כל חבר'ה רוחניות. הוא אומר לו שלום. כל העולם מופעל בשבילך. וזה שאמרו חכמים זוכרים ברכה, מפני מה תלמידי חכמים בני תלמידי חכמים, מפני שלא ברכו בתורה תחילה, שצריך כל אדם ופרט תלמיד חכם, לברך ולהעיר וללמוד תורתו בשורש של נשמות, היינו במחשבה תחילה, כי שם שורשנו נמצא,
שמביא הערה וברכה לתוך תחילת המחשבה, ועל ידו בתוספים ומברכים את הנשמות, נמצא שכשממשיך נשמה לבנו, בוודאי הוא ממשיך נשמה בהירה וזכה, ועל ידי גם בנו יהיה תלמיד חכם. אבל כשהם נראה ומברך את התחילה על ידי לימודו, אז כשממשיך נשמה לבנו, הנשמה היא בבחינת אני ישנה ואינה מאירה, לזה לא יהיה בנו תלמיד חכם, וזה בני שלא ברחו בתלמיד חכם, היינו שואלים של נשמות בבחינת ישראל עליו במחשבה תחילה. ואין האדם זוכה לתחילה כדי שפלות. דקה, נסביר את הקטע הזה ד' למה, קודם כל התורה, גם כל התורה הזאת, קשורה למצורע, מוציא שם רע. ואתה לא מכבד את השם, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. הוא אומר, אז מה הוא אומר? העירייה עשתה פה גינה, אז הוא מכבד את העירייה, זה לא כבוד השם, הוא משתמש על הרע, על הקדוש ברוך הוא. אז מה הכינים מתארים את הצורה? למה רוצה להביא ציפורים, מתאר אותו? ככה הדיבורים שלך מתארים את הצרה, אני שלך השם, לא כיבדתי אותך, כל הכבוד לך לגינה, כל הכבוד לך למדרכה, על הבגדים, על הנעליים. תבין אותי? זה כבוד השם. כשאדם מכבד את השם, הוא ניצול מהצרה. כי הדיבורים מחפרים עליו. בצורה צריך להביא ציפורים. ציפור מפטפטת. ציפ, כל הזמן. ואתה מתבודד, אתה מדבר עם השם צייץ, לא? דבר. תרד את הצרה. דקה. זה תורה למטה. דקה שנייה. וזה שם נותן ברכה. לפני מה תלמידי החכמים אין ביניהם תלמידי החכמים, לפני שלא ברחו בתורה תחילה. כי יצא כל אדם בפרט תלמיד חכם לבאר ולהעיר בשורש תורתו בשורש הנשמות, מחשבה תחילה, כי שם שורשנו. נמצא שמביא הערה ברכה לתוך התחילת המחשבה ותוצצים כל הנשמות. כשאתה לומד תורה, לבן זה מה שמסביבי, נכון? זה לבן, לא מלבין עמונותיהם, שאני תבודד, זה לבן, אתה תורא את לבן, אני לבן. פרעה זה דילות שמתגלה לה כל יום. פריעה, משה זה אני, צריך לבוא לפרעה להוציא דיבור מה השם עשה לי היום, נכון? וגם להוציא דיבור שלי מהגרון. זה תורה שמאירה לכל הנשמות. אז זה נקרא, בשביל ללמד תורה כזאת, אז הבן שלו גם יהיה תלמיד חכם. הכוונה, החידושים שלו, לא רק, גם שלו כפשטו הבן שלו יתבודד, גם הבן שלו יתבודד. כי הוא לומד תורה שמתבודדים. הבן שלו כפשטו, נשמה לבן שלו, וגם, כי אתה משקיע את השורשים, יש לך ענפים, כל הענפים שלך נהנים מזה, וגם, החידושים שלך לא יהיו ישנים. פעם בא מישהו לכל אלה, אומר, מה חידושים? חידושים זה עכשיו, עליך, כל רגע, השקתי את הזריעה וילדה זכר, אני אישה ומזלת זכר ונקבה, מה אתה עושה ממני? אני רוצה לבחינת אישה, אתה, הנשמה שלך להגיד אישה, אתה, דיבורי אמונה זה נקבה, אני מאמין שאתה פה, אני מאמין שאתה פה, זה נקבה, זכר, תן לי דעת, קרב אותי, זה דיבורים של זכר, אתה מבין אותי? אז זה דבר הרבה דיבורי אמונה, לזכור את השם ולהתפלל עליו, אז זה נקרא עליך מדבר. אז אתה אומר עכשיו, שהנמצא של ראשון נשמה לבנו, הוא ראשון נשמה בהירה וזכה, החידוש שלך הוא זך, בהיר, וגם לבנו היה תלמיד חכם. אבל כשאין מברך אומר את ההתחלה, עד לימודו, אז ראשון נשמה לבנו, הנשמה מבחינת אני ישנה, פחד בבא שלו כל אלה, תשמע חידוש, כולם מסתכלים עליו, טוב, זה החידוש, זה הוא אומר כן, זה לא חידוש, הוא לא דיבר עליי, הוא לא הסביר לי איך אני בתמונה. הוא יכול להיות מלא חידושים, אבל לא מסביר לי איך אני בתמונה, זה נקרא חידוש ישן. הנשמות של נשמות, כשהוא מלמד מביא בשורשים, אז התורה של רבי נחמן היא מהיר במחשבה. לכן בניהם לא תלמידי חכמים שלא עוברים מההתחלה. תקרא הפכה ודאי ואין אדם. ואין אדם זוכר את התורה אלא על ידי שפלות, כמו שאמרו זוכרים זוכרונם לברכה. כמו מדבר מתנה, שישבר גאוותו מארבע בחינות שפלות, יצטרך האדם להקטין את עצמו לפני גדולים ממנו ולפני בני אדם כערכו לפני קטנים ממנו. ולפעמים שהוא בעצמו קטן שבקטנים, וצריך להקטין את עצמו כנגד מדרגה עצמו. הוא ידמה בעיניו שהוא למטה במדרגות, בבחינת שהוא איש תחתיו. אז מה אומר פה עכשיו? אדם לא יכול לתקון לתורה, אלא על ידי שפלות. נקרא תפילה, רק נסביר את הקטע הזה. מה זה? במדבר מתנה. ישבר גאוותו מארבע בחינות שפלות. אדם, יש ארבע עולמות. יש עולם העשייה, עולם היצירה, עולם הבריאה, עולם האצילות, נכון? ועולם אדם קדמון זה עולם האמונה. שם השם לבדו נמצא. אתה יודע לחיות, המשיח הוא כנגד אדם קדמון. אם אתה תחיה ככה, שדבר רק עם השם על כל דבר, תגיד השם נמצא מסביבי, כאילו אתה השם סולו, ובכל מקום מסביבך, אפילו האח שלך הביא לך, בוא נגיד עגבניה, עכשיו תחפש לאח שלי אורי והביא לי עגבניה. דוגמה, כל דבר שקורה, אתה עושה את המלבושים ומדבר עם השם. מה קורה עכשיו? אתה נראה כמו משיח שלך, משיח זה עד כמו משיחי, משיח. המשיח זה השם שנמצא, רק מסירים לדעת ממנו.
או אפשר נמצא כל הזמן. השם זה מלך המשיח. ייתכן מישהו הוכח אותו מהשם מלך המשיח, תגיד. יבוא משיח, יש לו מאמינים, כתוב על להאמין במשיח ולא על חמור, הכל מאמינים. אבל נכון לעכשיו, תמיד המשיח עכשיו. זה השם שנמצא פה, אתה נצליח איתו, נכון? השקוף הזה נקרא האינסוף, מלובש בי, בתוכו, בתוך כל מקום. אומר פה, אדם צריך להיות, בשביל לדבר עם השם כל רגע, צריך לשפלות. אם אני אגיד, אני הזזתי, אני עשיתי, אז אני כבר שואל את השם. אז אתה הזזת אותי, אפילו להיות ענב מתחת עצמך גם. אנשים גדולים, נכון? אתה רואה אדם גדול, צדיק, אתה מקצין את עצמך, אתה יודע צדיק הוא איפה אני, נכון? אז הוא אומר, אני מקצין את עצמי. אז זה בוא נגיד, 25% שפלות, 25. בעולם היצירה זה חצי חצי. אז מה אתה אומר? אחד כמוך, נכון? איך תהיה יותר עליו ממנו? איך תהיה יותר עליו ממנו? איך תהיה עליו 50-50? תגידו כמוני, נכון? אבל הוא לא כמוני. הוא יותר ממני, למה? בגלל שהשם מלובש בתוכו. אתה מבין אותי? אז אני והשם לבד סולו, נכון? אז מי הוא? הוא תחפושת של השם. אז אני יותר קטן ממנו, כי הוא השם בתחפושת. 50-50. אנשים כשהם קטנים ממך, גם כן תגיד ככה. הוא יותר קטן ממני, ילד קטן. מי יותר קטן? הוא תגיד, למה הוא תחפושת של השם בשבילי? הוא עכשיו תחפש לילד קטן, הוא מזכיר שהייתי תינוק, איך הייתי נראה. אתה מבין אותי? יש לו מטרה בתמונה הזו שהוא מראה לך. ומה זה, אם אתה לבד הולך דומה להתבודד, איך תהיה שפל במדרגת עצמך? מה אני חושב, שאני זז? אתה מזיז אותי, אתה מלובש בתוכי, אתה מזיז את השפתיים, תגיד בפה שלך. יש רק את תזריע וילדה נקבה, זה דיבורי אמונה. תזריע דיבורי אמונה, אתה פה, אתה מאמין בך, אני מאמין בך, אתה מזיז אותי, אתה מזיז את השפתיים לדבר. אתה מסדר לי את הכיפה, אתה שואל את הפאו, אתה מסדר את הכובע, אתה מסדר את זקן, אתה עושה לי ככה, אתה שלום, אתה רואה אותי, שלום, שלום. נכון או לא? מה אתה אומר? אז אתה רואה איזה הבדל בין זה לזה? זה אדם, יש פה מישהו, אני מזיז אז, אני זז, אני מדבר. הוא עושה עצמו, הוא מציא שם רע לקדוש ברוך הוא, נקרא מצורע. אתה תגיד, השם מזיז לדבר, תן לי לדבר, השם מזיז שפתיים, לא, אני מזיז את השפתיים, אני זז, אני מדבר. אז זה נקרא, אתה עכשיו מרגלת כבוד השם. זה נקרא כבוד של בורא העולם, שומע? כבוד השם. שהוא מזיז את הידיים, פוצע לי את האפיים, סוגר, משמיע לי מוזיקה, משמיע לי חדשות, מתחפש למשה, ליצחק. זה נקרא עכשיו שפל למטה למדרגת עצמו. אז בורא של אדם, זה מבקש שבוא ניתן לו שני שפלים ונזכור אותך כל רגע ורגע. אמן. להתראות, כל זה. זה להצלחה. שבוע הבא.